דע לך, כשאתה נותן, אתה מתברך. הנותן, רבותיי, זה האדם שמקבל הכי גדול בעולם. יש מדרש מאוד מעניין. המדרש אומר, היה בן אדם אחד, שמו מדרש מוביל, היה אדם אחד, הוא היה עשיר גדול. היה לו שדות שמוציאות לו דבורה פלא פלאות. היה עשיר גדול. לפני שהוא מת, הוא קרא לבן שלו, אמר לו, תשמע בני, אתה יורשי בלעדי, אין עוד ילדים. אתה יורש. אני רוצה שאתה תישאר עשיר כמו כמוני. אני אגלה לך את הסוד שלי. מה הסוד שלך, אבא? אמר לו, תדע לך, אני מאוד זהיר בתרומות ומעשרות. תיתן, תיתן, ותקבל חזרה. ונתנו, ונתנו. אתה נותן, ונתנו, זה חוזר אליך. זה כמו בורנג, אתה זורק, זה חוזר חזרה. תיזהר מלהיות קמצן. תדע לך, ברגע שאתה תעשה טעות, אתה תפסיד. בסדר, אבא? לא יודעים מה להגיד בסדר. זה לא כמו שכשכבר רואים את הכסף, אז זה כבר מדגדג. זה בא, אבא שלו נפטר, והגיעו הימים, רבותיי, שהוא צריך כבר באמת לתת את המעשרות, והוא נתן פעם ראשונה, אבל כאב לו הלב. הוא אומר, תראה מה זה. תראה מה זה. מה נשאר לי? 89% מכל מה שהיה פה, זה מטורף. 10% ללוי, 2% לכהן. מה נשאר לי? 88%. מה נשאר לי? זה הרבה. סתות שנותנות טונות, זה הרבה. מה זה? שנה הבאה, הוריד. אני לא עזוב, לא ניתן לזה, ניתן פחות. הוריד. כמה שהיה מוריד, התבואה הייתה נותנת פחות שנה הבאה. מוריד, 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 מוריד. ואנשים מסתכלים מסביב, אומרים, איזה טיפש זה. אבא שלו נותן לו כזה מכרה זהב, ואיך הוא הורס אותו במו ידיו, באמת שהוא לא נותן ללוי, לכהן, הוא לא עושה את מה שצריך, טיפש. רבותיי, עברו מזה 10, 15, 20 שנה, והבן אדם הזה, רבותיי, הגיע למצב שהשדות בקושי נותנים לו משהו. בקושי. אם אבא שלו היה, אם לאבא שלו היה 100 טון, לא, השדות מוציאות 10 טון. באו חברים של אבא שלו, וכל הקרובים, לבשו בגדים לבנים. לבשו בגדים לבנים, כולם התקלחו, הסתדרו, שמו בושם, לקחו בגדים יפים, והביאו מוזיקה, והתחילו לנגן לו. עושה שרים, מזל טוב. מה, אתם באתם לצחוק עליי? באתם לצחוק עליי? אתם רואים שאני מפסיד? אמרו לו, לא, באנו להגיד לך מזל טוב, שאתה נהיית כהן. אבא שלך היה נותן מעשרות לכהן, ולך נשאר עשירית ממה שאבא שלך נתן. זאת אומרת שאתה נהיית כהן. מזל טוב, מזל טוב שנהיית כהן. אבא שלך נתן 100 טון, נתן טון 10, לך יש 10 טון. זאת אומרת, נשאר לך עשירית מאבא שלך. זאת אומרת שהיית כהן, מה שאבא שלך חילק זה מה שיש לך היום. מזל טוב שנהיית כהן, מזל טוב. בנה, אתה יודע מה זה להיות כהן? לא כל אחד יכול להיות כהן.